טוב, ערב טוב, אנחנו נתחיל, בעזרת השם, תוך כדי אני אאשר רק אנשים, למרות שאני בהרגשה שלי אנחנו יכולים כבר אפילו לפתוח את הזום באופן חופשי, לא צריך חדר המתנה, כי לספר קצת את הסיפור מאחורי הקלעים, ועם זה אני אתחיל בעזרת השם בשיעור הזה, קצת התייחסות למה שהיה לנו השבוע בקבוצה. מישהו בקבוצת וואטסאפ אז הוא ראה, לאלה שנכנסו לקבוצת וואטסאפ, היה לנו קצת בלגן השבוע בקבוצת וואטסאפ, נכנסו בתחילת השבוע אנשים מארגון נאצי, נכנסו לנו לזום לפני שבוע, חבר'ה שרצו קצת לעשות בעיות, אני חסמתי אותם, והיום גם היה איזה ליצן אחד שנכנס. אני רוצה ברשותכם להתייחס לזה רגע, ולהגיד לכם, קצת לספר לכם, כולם פה הם בקבוצה, נכון? כל מי שנכנס כאן הוא נמצא איתנו בקבוצה, יודע על מה אני מדבר, נכון? כן, כן. מעולה. מעולה. אז אני קודם כל קצת נספר לכם, מעניין שכל אחד ככה ראה את זה, אני אספר לכם טיפה מהחוויות שלי, כן חשוב לי לספר לכם. אני לא יודע אם שמתם לב, אבל לקבוצה שלנו הצטרף לפני שבוע וחצי, הצטרף מישהו מהפיליפינים, הוא לא דיבר בכלל, הוא נכנס, ואחרי כמה זמן יצא, ראה שאין כלום בקבוצה, אבל מישהו מהפיליפינים. במהלך השבוע הזה נכנסו שתי חבר'ה לקבוצה, לא חברים, לא מתואמים, אחד מקולומביה ואחד מברזיל, זה שעשה את כל הבלגן וקילל את ישראל, והיה מגניב שאתם גם... מגניב שאתם גם חלק עניתם לו ונלחמתם בו, זה היה מגניב, שכתב את כל ההודעות שכנראה היו מוכנות לו, הוא מברזיל, הטלפון הזה לפחות מברזיל, הטלפונים האלה שנכנסו זה לא הטלפונים של האנשים הפרטיים, זה טלפונים כמובן קווים פיקטיביים שאנשים עושים אותם, ומי שנכנס היום וכתב את הבדיחה הלא מוצלחת, איפה נכנס? בדרך כלל זה שושנה, נכניס אותה. כן, כמו שחשבתי. והיום מי שנכנס ועשה את הבדיחות האלה, את הבדיחה הלא מצחיקה שלו, זה מישהו מהודו, שככל הנראה איזה נער, שפשוט קיבל את הקישור הזה וחשב שזה קבוצה למטרות לא צנועות. השבוע יצא לי לדבר עם חוקרת משטרה גם על כל מה שהיה, והיום, מה שקרה היום, לאחר שחסמתי את הקבוצה ואמרתי שפניתי למשטרה וכל הדבר הזה, אז אני מספר לכם, מישהו מהקבוצת וואטסאפ ישר כתב לי בפרטי שהוא לוקח על עצמו את כל האחריות, שהוא זה שעשה את זה, הוא הסביר לי מה הוא עשה, אני מאוד כעסתי עליו, על המקומות שהוא, אני מכיר אותו, כן? על המקומות שהוא מסתובב בהם, על המקומות שהוא שלח את הקישור של הקבוצה שלנו. שבוע שעבר בזום גם נכנסו אנשים, מי שזוכר, מי זוכרת, נכנסו אנשים באמצע הזום להפריע לנו, זה גם מאותה סיבה, לא פרצו לנו ולא שום דבר, פשוט מאוד נכנסו, קיבלו את הקישור ונכנסו, הוא מאוד הצטער, בכל אופן אני ביקשתי באופן חד משמעי מאותו בחור, שכאילו כרגע הוא לא בשיעור, ויעשה על זה חושבים. אני מאוד מאוד כן אהבתי שהוא הודע, קודם כל זה הרגיע אותי, אני חייב לספר לכם, הפחד הכי מפחיד שלי היה שמישהו ייכנס לקבוצת הוואטסאפ וישלח דברים מפחידים, לא צנועים, אני מספר לכם את זה באופן הכי אמיתי, זה היה, אם זה היה קורה, זה היה אותי באופן אישי, זה היה שובר, אם זה היה קורה הייתי מרגיש שאני לא יודע כמה אני עוד יכול להמשיך עם דברים כאלה ולהילחם איתם, אבל לאחר שאותו בן אדם בא והודע, והבנו שכל הדבר הזה הוא זה, וגם כרגע חתכנו אותו וכולי, הודע וסיפר, והיה אחראי על עוד כמה דברים גם במקומות אחרים שהוא נמצא, אז קבלת הסליחה שלו התקבלה כרגע, אבל לא להיות בשיעור כדי להבין מה שהוא עשה, זה פחות או יותר מה שהיה. זה אומר שברוך השם אני מקווה אחרי הגל הזה,
אבל זה לימד אותי כמה דברים. זה לימד אותי כמה דברים, לחלקם אני אתייחס במהלך השיעור, לחלקם אני אתייחס עכשיו. זה לימד אותי, קודם כל, שיכולים להיות נפילות מאוד גדולות, וצריך להיזהר מהם. ומי ששם לב היום בקבוצה, אני כתבתי ישר, שאותו בן אדם שנכנס לקבוצה והוצאנו אותו, מי שיכול להיכנס אליו ולחסום מולו את המספר, כי הוא כתב הודעות לא יפות, גם לכמה אנשים מתוך הקבוצה כתב הודעות לא יפות אחר כך בפרטי. אז קודם כל יש לצערנו הרב גם אנשים חולים בעולם, סליחה שאני אומר את זה ככה. חולים, וברוך השם אנחנו צריכים ממש להודות לקדוש ברוך הוא, שאנחנו מה שנקרא, משתדלים להיות בריאים, משתדלים להיות מחוברים לתורה, למוסר, לקודש, וזה לא מובן מאליו כנראה היום. זה הראה לי כמה אנשים משועממים יש בעולם שמחפשים לעשות דברים פחות טובים, לצערי הרב. זה נקודה ראשונה, אבל היא הנקודה השולית. הנקודה החשובה הנוספת, אגב, תודה רבה לכל מי שכן פתח את הוידאו, כיף לראות אנשים בסגר הזה. הנקודה השנייה, היותר חשובה מבחינתי, זה כל מה שקשור לסכנות ברשת. תודה שירה. סכנות ברשת, אני רוצה להגיד לכם את זה בצורה מאוד, מאוד נוקבת. יש באינטרנט, אתם יודעים את זה ואתם יודעות את זה, סכנות. היום כולנו עם פלאפונים, עם אינטרנט, עם וואטסאפים ועם פייסבוקים ועם זומים ועם כל מיני דברים. יש סכנות. אתם מקבלים לפעמים קישור בהודעה, אם אתם לא יודעים ממי הקישור, לא פותחים אותו. ונשמרתם מאוד לנפשותיכם. אדם מקבל פתאום איזשהו וואטסאפ ממישהו שהוא לא מכיר, לשים לב. לפני כמה זמן היה הודעות כאלה שקיבלו כאילו מביטוח לאומי, תיכנסו ותמלאו את הפרטים שלכם. אנשים מילאו את הכרטיס אשראי שלהם ולקחו מהם כסף. זה דברים שקורים, אנשים גדולים, אנשים בגילי, אבות, אמהות. צריך מאוד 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 להיזהר ברשת. הבן שלי, בן 7, יש לו איזה משחק פלאפון שהוא לוקח ממני לפעמים, משחק אותו עם חברים שלו, הוא מספר שנכנס להם, פרץ להם בתוך המועדון איזה מישהו, וכתב להם כל מיני דברים. כמה הדברים האלה הם חשובים. היום אחת הבנות בקבוצה שלנו, הבן אדם החולה נפש הזה שלח לה איזושהי הודעה, ישר סיפרה לאבא שלה, אבא שלה כמובן דיבר איתי, ומזל שחסמו אותו, זה דברים שצריך להיזהר מהם. ופתאום בשבוע שעבר שנכנסו לפה האקרים, ניסו להיכנס לפה האקרים מארצות הברית או מברזיל או מקולומביה, ושנכנסו לנו לוואטסאפ לאנשים, זה רק מראה שיש אנשים שצריך להיזהר, פשוט צריך להיזהר. זה לא אני אומר, זה ההלכה אומרת, ואני ברשותכם היום, אפילו אני אקריא לכם קצת, אני אקריא לכם טיפה, אני אעשה עכשיו רגע שיתוף מסך, ואני אראה לכם ככה, נקרא איזשהו קטע, מי שרוצה רק יאזין, מי שרוצה אפשר גם לעקוב איתי. אני אעשה שיתוף מסך ונוכל לראות את זה. יש פה קטע, אני ככה מקריא, לא חייבים לראות, אפשר רק גם לשמוע. זה קטע שמובא בספר שנקרא פניני הלכה, פניני הלכה שמדבר על כל מיני נושאים כלליים, פניני הלכה ספר גדול, על כל מיני הלכות, אבל של הרב אליעזר מלמד, ובחלק ליקוטים ב' הוא מביא פה נקודה, הנה ממש הלכה, מה שאנחנו מדברים עליו, אומר ככה, מצווה להסיר סכנות ולהימנע מהם, זה שם ההלכה. אומר הרמב"ם, כל מכשול שיש בו סכנת נפשות, אז יש מצווה להסיר אותו ולהישמר ממנו ולהיזהר בדבר יפה. כמו שכתוב, ישמר לך ושמור נפשך מאוד, ואם לא הסיר והניח המכשולות המביאים לידי סכנה, ביטל מצוות עשה ועבר על לא תשים דמים בביתך. חביבי תקשיב טוב, יש מצווה שנקראת לא תשים דמים בביתך. אתה אסור לך להכניס דם לבית, משהו שחס ושלום יכול לפגוע בך. עכשיו שימו לב, כתוב ישמר לך ושמור נפשך. ישמר לך זה הגוף, שמור נפשך זה כבר הנפש. ישמר לך, ואף שהפסוק, אני ממשיך לקרוא, ואף שהפסוק אומר, ישמר לך ושמור נפשך, מזהיר בעיקר שלא לשכוח את מעמד הר סיני, מכל מקום למדו חכמים, שיש גם לשמור את הנפש. כלומר, הפסוק בא להזהיר כל אחד ואחד מישראל שישמור את נפשו מאבדון.
וכל מי ששוכח את מעמד הר סיני מאבד את נפשו, וגם מי שמכניס את עצמו לסכנה מאבד את נפשו, שלא יוכל להמשיך לעסוק בתורה ועבודת השם. אני מדלג קצת, לפיכך אסור לאדם לגדל כלב רע ולהסתובב שאינו קשור. למה? הוא יכול חס ושלום לפגוע במישהו. אני ממשיך לשורה הבאה. פסקה ב', וכן אסור לאדם להניח בביתו סולם רעוע, שמא יבוא שם אדם שאינו יודע שהסולם רעוע, יעלה עליו ויפול, חס ושלום. ולא הולכים, לא ילך אדם תחת קיר נטוי, שאם חס ושלום הקיר הזה ייפול. עוד נקודה למשל, אסור להשאיר חומר רעיל במקום שילדים קטנים יכולים להגיע אליו ולאכול או לשתות ממנו. צריך מאוד מאוד להיזהר בדבר הזה. אי אפשר, אתה משאיר, אתה שם אקונומיקה בארון, תסגור את הארון, תנעל את הארון. מישהו מביא לבית שלו איזשהו משהו ויש לו אח קטן או אחות קטנה, שבשבילם זה מסוכן, איזה סכין חדה, להרחיק את זה מהם, כן? וכן אסור להשאיר בבית מכשיר חשמלי מקולקל, כן? שמישהו משתמש בו, עלול להתחשמל, וכן אסור ללכת לטיול מסוכן. קיצור, אני טיפה קצת הרחבתי עכשיו, ומראה לכם בהלכה, זה מובן בהלכה, כמה אדם צריך להיזהר. ואני אוסיף פה על ההלכה, במה שנקרא, אני הקטן אוסיף, צריך מאוד להיזהר ברשת. זה גם הלכה, שלא ליפול ברשת. כן? לא ליפול ברשת. כל אחד צריך לדעת היטב מה הסכנות שיש. אז השבוע ראינו את זה, ואנחנו, זה מה שנקרא, הלכות של מחשב. ממה להיזהר, מה לא להיכנס, לאיזה אתרים לא להיכנס, איזה קישורים לא לפתוח, לא לתת את הפרטים שלנו למשהו זר. אני זוכר שאני הייתי קטן, אז אמא שלי, השם ישמור אותה, הייתי קטן, היא אמרה לי, איתמר, תשמע, אתה לא אם מישהו זר בא אליך ברחוב, אתה לא מתעסק איתו, אתה בורח ממנו. מישהו זר, אתה לא מתקרב אליו. אז היום אנחנו כמעט אנשים זרים ברחוב, אנחנו בסגר, אבל היום אנשים זרים מסתובבים ברשת. ולכן אני אומר לכם את זה, לא רק שתזהרו עליכם, שגם תזהירו את החברים שלכם, תזהירו את החברות שלכם, תזהירו כל מי שנמצא, אם יש לכם אחים קטנים בוודאי לשמור, גם עליכם. לפעמים יש מה שנקרא אנשים רעים לצערנו, ובאנשים הרעים האלה אנחנו נזהרים. אז זה גם אחד הנקודות שאמרתי לעצמי, ריבונו של עולם, מה אתה מנסה לסמן לנו בכל הדבר הזה שהיה השבוע? אז מלבד זה שזה ציור אותנו, ומצד שני אולי גם נתן מצד שני כוחות להמשיך, זה גם מאוד מאוד אומר לנו, חביבי, אתה צריך לדעת שקיימות סכנות ברשת ואתה צריך להיזהר. אז זהו, אז ברוך השם אני מקווה שאנחנו אחרי כל הסאגה ושאנחנו יכולים להמשיך, וכל מי שרוצה ורוצה מוזמנים לשיעור השבועי. אני מבחינתי משתדל גם שהשיעור יהיה מעניין, גם להכין לכם מקורות טובים, גם לפנות את הזמן, וגם אתם ברוך השם. היה קטע שמאוד מאוד אהבתי יפה בקבוצה, השבוע זה היה מדהים, איך שנכנסו השניים המצחיקים עם הסמלי צלב שלהם נכנסו לקבוצה, ישר אחת מחברי הקבוצה התקשרה אליי, עוד אחד שלח לי הודעה, אחד התכתב איתם והתאמת איתם, מישהו בקבוצה החליף להם את הנושא, כאילו כולם עטו ושמרו על זה, זה היה, חייב להגיד שמסתכלים אחורה, זה היה נראה מאוד יפה, כולם כאילו עטים לשמור על הזה, וזה מדהים שאנחנו פותחים קבוצה לדברי תורה ודברי קודש, ויש אנשים אחרים שמחפשים קבוצות לעשות כאלה שטויות, ברוך הוא, ברוך שמו, ברוך שבחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו, שאתה ממש רואה את זה בעיניים, שבחר בנו מכל העמים, ברוך השם שאני לא פיליפיני, ברוך השם שאני לא ברזילאי, ברוך השם שאני לא הודי או קולומביאני או כל דבר אחר, ברוך השם שאני יהודי, ואפשר להגיד את זה בכל, ברוך אשר בחר בנו מכל העמים, מצוין, אולי יש לי מוצא מסוים, אבל זהו. ולכן גם באופן אישי אני אומר, הוואטסאפ נפתח באופן חופשי כרגיל, אם יש למישהו שאלה יכול לשאול שם, לא לחפור, לא לכתוב דברים שלא קשורים, גם הזום לדעתי, אני בשלב מסוים אפתח אותו, לא אצטרך כל פעם את החדר המתנה, אבל זה פחות או יותר, וזהו. זה ככה הקדמה של השיעור הזה, הרבע שעה הראשונה, ואנחנו ממשיכים לנושא שלנו. הנושא שלנו שאנחנו אמרנו היום זה על השגרה, ההתמדה והמניות, מה שנקרא על 3 דברים, החודש חשבן מסביר לנו. מה זה שגרה, מה זה התמדה, מה זה מניות. אתם יודעים ויודעות שיש 2 סוגי אנשים שאני מכיר בנפש שלנו. יש את האנשים
שהם, אגב, הצ'אט פתוח, אם רוצים לכתוב דברים תוך כדי או להעיר הערות או לשאול שאלות, בשמחה. שני אנשים יש לנו בעולם שלנו, יש את האנשים שמאוד מאוד אוהבים את השגרה. מאוד אוהבים שהכל הולך, מתקתק, לקום בבוקר, לישון בלילה, אל תשנה להם את הסדר, אל תשנה להם את היום, תן לי לחיות את היום שלי כמו שצריך, אני לא צריך ולא רוצים יותר מזה. כן, עזוב אותי, מה אנחנו צריכים דברים שישברו את השגרה? תן לי להיות שגרה. שגרה זה שגר השם. השם משגר אותי ואומר לי, יאללה, טוס בחלל, תעשה את הדברים שלך, מצוין. ויש סוג אחר של אנשים שגם זה לגיטימי, שאומרים שגרה. אני לא אוהב את השגרה, זה רע. מה קורה פה? אוקיי. הנה, אני מכניס, בבקשה. ויש אנשים שאומרים שגרה, אני שגרה בעין, אני לא אוהב את השגרה, תן לי חידושים, תן לי הפתעות. בדרך כלל הסוג הראשון של האנשים, הם יאהבו מאוד מאוד את הסדר יום, את הלימודים, את החודשים, רגע, את החודשים הראשונים, את כל מה את החודשים הרגילים של הזה, והחגים, בסדר, חגים זה נחמד, אבל אני יותר מעדיף את החגים, את הימים הרגילים. למרות זאת, יש אנשים שאוהבים פתאום את העליות, את הירידות, את החגים, את השינויים, הם אוהבים שיש חידושים פתאום. כמובן שבסופו של דבר, הדרך הנכונה שבן אדם צריך לשאוף לעצמו, זה הדרך של האיזון. לאהוב את השגרה ולשמוח בחידושים. לא לחפש כל היום את החידושים, אבל מצד שני לקבל אותם באהבה. לא לשנוא את השגרה, אלא למנף אותה. אפילו לאהוב אותה במידה מסוימת, לא, במידה רבה, אפילו הייתי אומר. זאת אומרת, יש שני הסוגי האנשים האלה, אנחנו נותנים פחות או יותר את דרך האיזון, אבל אי אפשר להסתיר את זה, שבסופו של דבר, עיקר בניין האישיות של הבן אדם, זאת אומרת, אם עכשיו איתי רוצה לבנות את עצמו, רינת רוצה לבנות את עצמה, רוצים לבנות את עצמם אחד אחד, עיקר הבנייה באופן ברור זה בשגרה. אדם שרוצה להתאמן בריצה, באימונים של כושר, זה לא אימון של כושר אחד מטורף של 2.5 ואחרי זה חודשיים לנוח, לא, זה כל המימון של 10 דקות או 20 דקות. זה ברור שלמשל אדם שרוצה ללמוד לבגרות, זה לא לפתוח יומיים לפני הבגרות את הספר וליפול עליו, זה ללמוד כל יום, 100 יום, כל יום ללמוד כמה דקות, הוא מגיע לבגרות, הוא פותח 10 דקות את הספר לפני הבגרות, הוא יודע את הכל. זה ברור וברור שהאדם שרוצה להתקדם בעבודת השם, זה לא באפחה אחת, עכשיו אני משתגע, ואני הופך להיות הרב הראשי לישראל ליום אחד, ויום למחרת אני קורס. זה ברור שחייבים לאט לאט בשגרה, יום אחרי יום. יום אחרי יום. כי האדם בונה את עצמו לא בהתפרצויות, אלא בצעד אחרי צעד. מסע של 13 קילומטר לא עושים אותו בקפיצה אחת, עושים אותו צעד אחרי צעד. והאומנם גם התפרצויות של שמחה, של חגים, של פתאום איזה מישהו שעושה משהו שהוא אקסטרה, גם זה הרבה פעמים נצרך, אבל זה לא עיקר הבנייה. זה נותן לנו בוסט, זה נותן לנו דחיפה, אבל זה לא עיקר הבנייה. צריך את זה גם, אבל זה לא העיקר. העיקר זה השגרה שאדם עושה מה שנקרא תמידים כסדרם, או מוספים כהלכתם. תמיד כסדר, כל יום לעשות את הדברים כמו שצריך, כל יום באופן תמידי. יש איזה קטע מאוד יפה שמצאתי מקודם, ממש לפני השיעור שחיפשתי, אני רוצה להקריא לכם אותו. אני אפילו יכול להראות לכם אותו, אז מי שרוצה יכול גם לשמוע, ומי שרוצה יכול להסתכל טיפה על המסך. הנה אני שם לפניכם את הקטע. זה ממש מתאים לשיעור שלנו. האם אני המסך משותף למי שרוצה לראות? כן, משותף. כן. תודה אמונה. אז בואו נראה, חודש תשרי הוא חודש עמוס בחגים. בראש השנה אנחנו יודעים היטב, כי בורא העולם הוא זה שיקבע כיצד תראה השנה הקרובה. זה מה שעברנו עד עכשיו. אנו שופכים את ליבנו בבקשה, כי יכתוב ויחתום אותנו לשנה טובה ומתוקה. ביום כיפור אנו מתחרטים על כל מה שלא בסדר, ומבטיחים כי השנה באמת, בעזרת השם, נהיה טובים יותר. בחג הסוכות אנו חוגגים בסוכה, בשמחת תורה רוקדים עם ספרי התורה. בסדר, העניין מובן, דיברנו על זה גם בחגים,
ואז מופיע חודש חשבן. אני הוספתי פה בסוגריים, מר חשבן. לא סתם קוראים לחודש הזה מר חשבן, מר, יש כאלה שיגידו מר, כי זה מלשון, נותנים לו תואר כבוד, מר, אדון, כי אין לו שום חגים, אז נותנים לו איזה ריספקט, אבל יש גם כאלה שיגידו את הצד השני, מר, מלשון מרירות, בחשבן אין ימים טובים, שום דבר, אין בחודש הזה כלום. מופיע חודש חשבן, החודש היחידי בלוח השנה העברי, ללא כל תאריך מיוחד. אין בו תאריך מיוחד, 29 או 30 יום של שגרה אפורה, שום דבר מיוחד לא קורה. האם נדע כיצד להתמודד עימה, או שמא השגרה תגרור אותנו מערערי ההתלהבות בחגים אל תאומות האפרוריות. ואני בכוונה רגע עוצר פה לפני שהוא נותן את הפתרון, אבל הוא אומר, החגים האלה, אנחנו נזרקים ממרום החגים, מחודש אלול, שהוא היה חודש שלם של סליחות ורחמים, אחר כך לחודש של חודש החגים, אחרי החגים, כל החגים, תשרי, כיפור, למדתי השנה שגם הימים בין כיפור לסוכות הם ימי חג באיזשהו מקום מסוים. ואחר כך סוכות ושמחת תורה, כל הימים האלה. פתאום, איזה חודש מצאת לך לשים אחרי חודש תשרי? את חשבן? היית שם את כסלו. בכסלו יש את חנוכה, היינו חוזרים ככה ברמה, חודש רגיל עם קצת חג. היית שם את ט"ו בשבט, בסדר? היית שם את שבט, יום אחד לרפואה. היית שם את פורים, את אדר ליומיים. שמת לי את חשבן, 29 או 30 יום של שגרה אפורה. מה קורה פה? מה בעצם הקדוש ברוך הוא רוצה ללמד אותנו שהחגים שלנו ככה מסודרים? אז אני חושב שאנחנו אמרנו את זה. לקחתם את כל האורות הגדולים, לקחתם את כל מה שלמדתם, עכשיו תתחיל ליישם. עכשיו תתחיל ליישם. זה מאוד מאוד נחמד לחיות באיזה היי, עכשיו תרדי לקרקע, ותתחיל לחיות את זה בצורה נכונה. תפרוט את זה לפרטים. רקדת עם הספר תורה, תפרוט את זה לפרטים עכשיו, מה אתה לוקח מהספר תורה? ישנת בחוץ בסוכה במשהו שכל כולו קודש, כל כולו אמונה, כל כולו צילה דמאמנות, צלע האמונה, מצוין תפרוט את האמונה שלך עכשיו. קיבלת סליחה ומחילה על כל החטאים והעוונות, יופי, תפרוט את זה עכשיו, מה אתה משפר? קיבלת הזדמנות חדשה, תפרוט מה עכשיו אתה עושה יותר טוב. תתחיל להיכנס לתלם. תתחיל לעשות את הדברים שרצית, שחלמת, תפרוט את זה לפרוטות, בשגרה. כל פעם קצת. יש קטע מאוד יפה, אני אחזור אחר כך לקטע שקראנו, ואני נראה את הפתרון שהוא נותן, יש קטע מאוד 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 יפה, שמובא במדרש, אני שוב משתף איתכם, הנה, זה נקרא פירוש הכותב לעין יעקב, קטע מאוד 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 חשוב בעיניי, מי שרוצה, שוב, לא חייבים לראות את זה, אבל אני מקריא את זה בכל. אנחנו רואים את זה, פירוש הכותב לעין יעקב, יש פה איזשהו פירוש של אחד שכתב את פירוש הכותב, לעין יעקב, הוא מביא ככה, זה כנראה בשם מדרש מסוים. בן זומא אומר, לפני שאני אקריא מה אנחנו קוראים, אני רק אקדים ואומר שיש פה סוג של מחלוקת, מה הפסוק הכי כללי, אולי אפילו יותר מה הפסוק הכי חשוב בתורה הקדושה. כמובן שאין דבר כזה פסוק הכי חשוב, כל הפסוקים הם חשובים, אבל עדיין מה אתה היית לוקח וממרקר לי? מה הכלל הכי גדול בתורה? אז טוב, בן זומא אומר, מצינו פסוק כולל יותר, והוא שמע ישראל. בן זומא אומר, הפסוק הכי כולל, זה שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. האמת זה די הגיוני, פסוק של ייחוד השם, פסוק שכל האמונה תלויה בו, פסוק שאנחנו עם אדם, חס ושלום, אם אדם מת על קידוש השם, זה מה שהוא אומר, שמע ישראל, טוב, מצוין. זה אומר בן זומא. בן אנס, מה הוא אומר? בן אנס אומר, מצאנו פסוק אחר, ואהבת לרעך כמוך. טוב, האמת שזה גם מובן, ואהבת לרעך כמוך, המצוות של בן אדם לחברו קודמים למצוות של בן אדם למקום, לאהוב אחד את השני, זה חשוב. בא שמעון בן פזי, ואומר, שמעון בן פזי אומר, מצאנו פסוק כולל יותר, והוא, את הכבש האחד תעשה בבוקר, ואת הכבש השני תעשה בין הערביים. תשאלו אותי מה הקשר, אין לי מושג, אבל זה לא מספיק פה. עמד רבי פלוני ואמר, הלכה כבן פזי, לכתיב ככל השיר אני מראה אותך את תבנית המשכן. בא רבי פלוני, אגב אין לנו מושג מזה רבי פלוני, שימו לב, והוא אומר ההלכה כמו בן פזי, בן פזי צודק. במילים אחרות, לא שמע ישראל ולא ואהבת לרעך כמוך, אלא
את הכבש האחד תעשה בבוקר, ואת הכבש השני תעשה בין הערביים. מה קורה פה? אבל צריך להסביר את הפסוק. הפסוק, את הכבש האחד תעשה בבוקר, ואת הכבש השני תעשה בין הערביים, מדובר על קורבן התמיד, שכל יום בבית המקדש היו מקריבים קורבן אחד, כבש אחד בבוקר, וכבש אחד אחר הצהריים, בין הערביים, ויום למחרת עוד פעם בבוקר, ואחר כך בין הערביים. יום ראשון בבוקר, אחר הצהריים, יום שני בוקר ובצהריים, יום שלישי בוקר, צהריים. שבת בוקר וצהריים, מוסף, סוכות בוקר וצהריים. הקורבן הזה תמיד היה מוקרב, אפילו ביום כיפור, ולכן הוא נקרא קורבן התמיד, כי הוא תמיד היה מוקרב. את הכבש האחד תעשה בבוקר, ואת הכבש השני תעשה בין הערביים. המשך הפסוק, עולת תמיד העשויה בהר סיני. זה נקרא קורבן התמיד. אז עכשיו אולי אפשר גם להבין למה בדיוק בן פזי התכוון. מאוד קל להגיד שמע ישראל פעם אחת בכוונה עצומה. מאוד קל לאהוב את החבר שלך, את החברה שלך, הכי אהבת נפש ליום או ליומיים. אבל להתמיד בזה, זה כבר קשה. אם אדם אומר שמע ישראל בשיא הכוונה, פעם אחת, ואחר כך אומר את כל השמע ישראל בפחות, לא, אתה לא עושה נכון. צריך להתמיד, עדיף כל יום מעשה קטן, ולא מעשה גדול אחד ענק, ואחר כך אתה לא. כל יום את הכבש אחד תעשה בבוקר, ואת הכבש השני תעשה בלילה, ואת הכבש אחד, ולכן זה הכלל היותר גדול, עניין ההתמדה. אני ממשיך לקרוא פה, מה עניין כבשים לכלל הגדול שבתורה? מסביר המהר"ל, אדם שעובד את השם בתמידות, מוכיח שהוא עבד. יציבות וקביעות הם כלל גדול בתורת החינוך היהודי. כבש אחד בבוקר וכבש אחד בין הערביים, תמידים כסדרן. וכמובן, אם כלל זה נכון בימים שבהם אין בעיות לעם ישראל, על אחת כמה וכמה בימים אלה, שאנחנו קצת לא בדיוק בשגרה שלנו. ולכן אנחנו פה רואים את הנושא, את העניין הגדול של התמדה. בא הקדוש ברוך הוא שם אותנו בשגרה ואומר לנו, חבר'ה, עכשיו אני רוצה מכם את הקטן ואת הקבוע. ומי שהיה בשיעור של יום כיפור, אני זוכר שדיברנו על זה, לקחת משהו קטן וקבוע, עניין ההתמדה. זה יותר גדול משמע ישראל, ויותר גדול מ"ואהבת לרעך כמוך", הכי גדולים שיש, אם אתה עושה את הדברים באופן תמיד, קבוע, כל הזמן. אתם איתי בינתיים, חברים, חברות, כולם איתי? עשו לי איזשהו סימון, לייק, תגובה, צ'אט, משהו. את אלה שמצולמים, אני רואה אותם מעניינים, אז מצוין, בסדר. אוקיי, תודה רבה, תודה חירות, סופיה, איתי, תודה לכולם. מצוין, אז אנחנו יכולים בעזרת השם להמשיך. אז אוקיי, אז אנחנו רואים באמת שבשגרה אנחנו בונים את עצמנו, ואנחנו רואים שהשגרה בעצם דורשת מאיתנו את ההתמדה. תודה, הדס, תודה, שושנה, תודה לכולם. אנחנו רואים שבעצם יש לנו כל הזמן את העניין הזה להתקדם, כל הזמן יש לנו את העניין הזה להתמיד ולעשות. עכשיו, בואו נדבר גם על מה קורה שבן אדם מנסה להתמיד במשהו, אז קורה גם משהו מאוד מאוד מוזר. כי לעשות משהו בפעם אחת, אם עכשיו באיזשהו סניף מסוים, קבוצה של בנות מחליטות שמארגנות איזו התנדבות חד פעמית, אז כולם באות ומתנדבות. כולם, נראה שבצ'אט כבר יש שאלה, עוד רגע נראה, כולם מגיעות ומתנדבות, כולם, לא, זו שאלה שצריך להתייחס אליה עכשיו. נקריא את השאלה, אבל המעשים, תודה מוריה, אבל המעשים הגדולים הם חשובים לא פחות לדעתי, זה נותן כוח להתמיד ויותר משמעותי, ויותר משמעות לעשייה עצמה, גם אם בפעמים הבאות אנחנו נעשה את זה בפחות התלהבות לא. שוב, אם הדברים הגדולים הופכים להיות קבועים, אז זה מצוין. אם זה נותן לנו כוח מוריה לעשות את הדברים האלה, אחר כך להמשיך את זה, אפילו בפחות התלהבות, אבל המשהו הגדול הזה נותן לנו כוח מעולה, ולכן באמת החגים זה דבר מעולה, ראש השנה זה יום אדיר, יום כיפור זה יום אדיר, סוכות זה חג אדיר, זה נותן לנו את הכוחות, זה מאוד חשוב מה שאת אומרת, זה נותן לנו את הכוחות אחר כך לעשות את כל השנה כולה. אנחנו מגיעים לחגים האלה, שואבים מים בששון ממעייני הישועה, שואבים כוחות, וזה נותן לנו בוסט לכל השנה, בהחלט. אבל אם אדם כל הזמן מכוון רק למעשים הגדולים, ועושה איזה משהו גרנדיוזי אחד, ואחר כך כל שאר הדברים הוא לא עושה אותם, חבל על הזמן. לצורך הדוגמה, אני אתן דוגמה, יכול להיות בן אדם שהוא הולך לאיזה חתונה של חבר שלו,
אוריה, הולך לאיזושהי חתונה של חבר שלו, והוא משתולל שמה כל הלילה, בסדר, משהו גדול, אבל אם הבן אדם הזה עושה את זה עוד פעם ועוד פעם, ברמה שזה אחר כך דופק לו את כל היום, הוא צריך לחשוב. אתה עושה משהו גדול, וזה נותן לך, אז הנה, יעל יצחקי גם כותבת, שניהם באמת חשובים. הדברים הגדולים נותנים לנו בוסט, נותנים לנו חידוש, וזה גם חשוב לעשות את הדברים הגדולים. אבל באמת, בדיוק מאוד אהבתי את זה, אבל באמת להמשיך בדברים הקטנים והקבועים. ואם אדם עושה דברים גדולים וקבועים, מעולה. מעולה, מצוין. אם אדם מצליח להגיע למצב שכל יום עושה משהו גדול באופן קבוע, זה אפשרי, מצוין. מצוין, מצוין. אני חושב שזה מאוד, מאוד טוב. בסדר, מוריה, את הבנת את הכיוון? אחלה. אז איפה היינו? אז עכשיו יש איזשהו קטע בדברים הקבועים שלנו, שיש לנו איזושהי בעיה שם. מה הבעיה? תשימו לב שאם עכשיו להגיד באיזשהו סניף או באיזשהו מקום, באיזשהו כיתה, תארגנו איזו התנדבות גדולה חד פעמית, איזשהו משהו לפורים, כולם באים, תורמים, עושים, נמצאים, אחרי שזה נגמר, זה נגמר, כל אחד הולך לבית. אבל אם נגיד עושים משהו שהוא כל שבוע התנדבות להביא קמח לאנשים נזקקים, לא יודע. כל שבוע התנדבות, אז בהתחלה כולם מתחילים את זה בהתלהבות. אבל לאט לאט יש שגרה, ולאט לאט יש התרגלות, ולאט לאט ההתמדה נשחקת. אז דיברנו על הערך של השגרה וההתמדה, אבל לפעמים פתאום גם יש מניעות. פתאום לא זה לא מסתדר, לא זה לא מסתדר. אגב, גם בדברים גדולים, לפעמים יכול להיות מניעות מאוד גדולות. בן אדם בא לעשות משהו ומשהו מונע ממנו. ואתה אומר, ריבון העולמים, אתה מסתכל למעלה, אתה אומר, ריבונו של עולם, אתה רוצה שאני אעשה את זה או שאתה לא רוצה שאני אעשה את זה? למה אתה מונע ממני? למה אתה שולח לי קשיים? למה אתה שולח לי דברים שגורמים לי לרצות פחות, גורמים לי לאבד כוחות? בתורת ברסלב קוראים לזה מניעות, מה שנקרא דבר שמונע אותך. למה הדבר הזה קורה? למה הדבר הזה קורה? מה הקטע הזה של המניעות? אז אני חיפשתי את הקטע הזה באינטרנט, הוא לא נמצא, הוא נמצא בספר שנקרא העצות המבוארות, כל מיני ליקוטים מתורת ברסלב. אני רוצה לקרוא לכם פה כמה שורות, אם ירצו אחר כך אני אצלם את זה בקבוצה ויוכלו לקרוא את זה, את הכל, אבל אני אקריא פה משהו. כותב פה רבי נחמן כמה שורות מאוד חשובות. אני מקריא, צריך לדעת כי כל מיני מניעות שמתעוררות אצל האדם, שכל בן אדם רוצה לעשות משהו, פתאום מתעורר אצלו כל מיני דברים שרוצים למנוע אותו. לפעמים חברים אומרים לו עזוב אותך, לפעמים כוחות בנפש מנסים להוריד אותו מזה, לפעמים סתם עצלות, לפעמים אין לו כוח. צריך לדעת כי כל מיני מניעות שמתעוררות אצל האדם, שבגללן אינו יכול לקיים את מצוות התורה ולהתחזק בעבודת השם כראוי, הוא רוצה להתחזק, אבל זה מונע אותו. יש לדעת כי השם יתברך שולח אותן, כדי שיתגבר ביתר חשק ורצון לקיום המצוות והמעשים טובים שכנגדן מתעוררות המניעות. תדע לך שיש דברים שהם באים נגד, תדע לך שהרבה פעמים שאתה יודע שאתה הולך לעשות משהו טוב, תדע לך שהקדוש ברוך הוא שולח את זה כדי שתתגבר בעוד חשק ובעוד רצון, ותהיה יותר חזק, במילים אחרות לראות כמה אתה רציני, לראות כמה את הולכת עם זה עד הסוף. ממשיך וכותב פה רבי נחמן, כי כך הוא טבעו של האדם, שככל שמתרבות המניעות, ככל שיש יותר מניעות, כן מתגברים בו הרצונות והכיסופים לקיים את הדבר שנגדו התעוררו המניעות. בן אדם נהיה יותר עקשן. לפעמים זה מייאש את הבן אדם, אבל לפעמים בן אדם יכול לקחת את זה לכיוון, יש מניעות, אז אני מבין שיש בזה משהו גדול, כאשר יענו אותו, כן נרבה וכן יפרוץ. אני כבר מתייחס לשאלה בפרטי. כאשר יענו אותו כן נרבה וכן יפרוץ. אגב, זה מאוד מתקשר לי גם למה שהיה השבוע. אני לא יודע מי שמע את ההקלטה שלי אחרי הדבר הראשון שהיה השבוע בוואטסאפ, אחרי ששלחו את כל הניוצים של הנאצים ויחי חס ושלום, לא יודע מה, יחי היטלר חס ושלום ופרי פלסטין וכל מיני כאלה וכללות וזה,
אני ממש נשברתי, אבל אז אמרתי, רגע, בסדר, א', זה קורה. ב', לדברים טובים, כנראה לפעמים יש דברים שמונעים אותם. אז לא צריך להיבהל. תראה את זה, אני מסכים. לפעמים יש לך מניעות, או לפעמים יש איזשהם דברים, אז תבדוק, אולי אתה צריך גם ללטש משהו. אולי אתה צריך לעשות חשבון נפש. הקדוש ברוך הוא אולי גם מעיר אותך ואומר לך, תשמע, תעשה את זה יותר מדויק. תבדוק איפה טעית, אבל תמשיך. ממשיכים. לא בגלל דבר כזה נשברים. וממשיכים ביתר עוז, ביתר כוח וביתר ענווה. ולכן אדם שמגיעים אליו מניעות, הוא צריך לראות בדיוק מה השם רוצה ממנו, ולהמשיך וללטש ולפרוץ, ואז הוא עושה את זה, הוא גם הופך להיות יותר חזק, והוא כובש דרך חדשה לעצמו, ודרך חדשה לעולם בעזרת השם. יש כאן שאלה בצד, מה אפשר לעשות בפרטים, מה אפשר לעשות אם מתקבע לנו הרגל קצת פחות טוב בשגרה, איך נפטרים ממנו. אז בעיקרון, פה כבר זה נושא חדש, איך אנחנו מתקנים, איך אנחנו משנים הרגלים. בעיקרון, בדרך כלל, אני הייתי מציע עצה ראשונה, לנסות באותו הרגל, לנסות להתרגל שם למשהו אחר, אבל בקטנה. זאת אומרת, לקחת את כל הדבר הזה, את ההרגל הרע הזה, לחלק אותו לאיזה 20 חתיכות, לקחת ממנו חלק קטן ולהתחיל לתקן אותו. אני מקווה שאני מובן. להתחיל בקטן. בקטע שהעליתי לכם מקודם, אולי גם הוא ככה מדבר על זה, שהוא מדבר על השגרה ועל החגים ועל זה, אז הוא כותב פה ככה, הדרך הטובה להתמודד עם אויב, הוא לגזול ממנו את נשקו, ולהכות אותו באמצעות הנשק שלו. אי אפשר להתמודד עם שגרה אפורה, באמצעות פרצי התלהבות חד פעמים פה ושם, שכן יודעת היטב כי אלו יעברו חיש מהר, ואז שוב נחזור לסורנו. כדי להילחם עם השגרה, אנחנו צריכים להפוך את השגרה שלנו למשהו טוב, להוסיף לרשימת המטלות הקבועות שלנו משהו שלא נסור ממנו, להוסיף דברים. זאת אומרת, אם אנחנו רוצים להתפטר מהרגלים רעים, צריך להוסיף הרגלים טובים. לפעמים אפשר לטפל בהרגל הרע ולראות איך לפרק אותו, זה מה שאמרתי מקודם, אבל בעומק אפשר גם כמו מה שקראנו, להתחיל להוסיף הרגלים טובים. שוב, אני לא יודע בדיוק על מה השאלה, בדיוק על איזשהו הרגל כזה או אחר, לפעמים יש סוגים כאלה ואחרים, אבל בוודאי שבן אדם מוסיף אור, זה מגרש חושך. ובוודאי שבן אדם מתחיל לנסות לתקן דברים מסוימים באופן קטן, אבל יותר מסייעים לו. לפעמים צריך לקחת את השאלה, אני לא יודע, לפעמים יש בן אדם שאומר לי, תשמע, אני התרגלתי לקום במאוחר, ב-11 בבוקר, בזמן הסגר. מה אני עושה עם הדבר הזה? אוקיי, אז פה יכול להיות שהייתי אומר לו, מעכשיו אתה מוריד שעה ל-10. מעכשיו אתה מארגן לעצמך משהו בבוקר שתהיה חייב לקום אליו. כל אחד, מה שזה תלוי בו, מה הרגל הרע. כל הרגל רע לגופו. בסדר, אני מקווה שהבאתי נקודה למחשבה. אני כל היום מדבר בזום, חייבים קצת לשתות בין לבין. יפה, טוב. אז קצת דיברנו על שגרה, קצת דיברנו על התמדה, קצת דיברנו על מניעות, ולדעת שהמניעות האלה לפעמים הם אלה שהכי יכולות להרים אותנו למעלה, זה מה שלמדנו עכשיו ככה בקצרה. כמובן, זה עוד אפשר להרחיב הרבה על הנושא הזה. אני ברשותכם, אם יש שאלות על הנושא הזה, אז בשמחה עוד אפשר לשאול. אני רגע רוצה לעשות שנייה סוג של סוויץ', עוד אפשר להישאר בנושא שלנו, ולהתייחס רגע גם לפרשת בראשית וגם לאיזשהו סיפור קצר. אני אתחיל דווקא עם הסיפור. היום יום חמישי, התאריך שהיה היום כבר נגמר, זה כ"ז בתשרי, לפני 5 שנים, בכ"ז בתשרי, 5 או 4, 5 שנים, נפטר אדם מאוד גדול, שאני באופן שאני לא יודע אם אתם הכרתם אותו או לא, נפטר אדם מאוד גדול מהעיר נתיבות, קראו לו הרב יורם אברג'ל. אני באופן אישי זכיתי ללמוד אצלו תורה כמה פעמים, רב ככה מאוד מאוד חזק, מאוד מקובל מאוד גדול, אוהב ישראל, היה מחובר לכל הזרמים, זה היה מדהים. היה לו ככה מגבעת וחליפה, והוא היה מחובר לכל הזרמים, זה היה מדהים. כל מי שאיפה שיש תורה הוא היה נמצא שם. היה נוסע הרבה לגוש קטיף, לעשות שם שיעורים בתקופה של גוש קטיף. היה לו כולל ענק, או כולל חרדי, הרבה דתיים לאומיים היו מחוברים אליו, חרדים לאומיים, היה באמת משהו מאוד זה.
מסופר עליו שיום אחד מתקשר לעוזר שלו, שיחת טלפון, והמזכיר של הרב מקבל שיחת טלפון ואומרים למזכיר שלו, תשמע, מה זה מזכיר? היה לו עוזר כזה, שהוא רצה להיות עם הרב יורם כל הזמן, אז הוא ככה היה עוזר לו, והוא קבל טלפון, ואומרים לו, תשמע, יש איזה כנס של כל בני תורה בהיכל מנורה בתל אביב. היכל מנורה זה היכל ענק, אז זה היה נקרא היכל נוקיה באותם שנים, היכל ענק של כדורסל, 10,000 מקומות, זה כנס תורה ענקי של כל גדולי הדור מגיעים, אמרו לו שגם הרב עובדיה יוסף, שהיה באותו תקופה חזק מאוד בעניינים, וזכר צדיק לברכה, אנחנו מזמינים אותו גם, וביקשו שהרב יורם אברג'ל יבוא גם להשתתף לצידם של גדול הדור. אז המזכיר ממש התרגש שמזמינים את הרב יורם לכנס כזה גדול, כנס של תורה, וזה כנס של תורה ותשובה, לא כנס פוליטי, כנס של תורה ותשובה, אז הוא הלך לרב, אמר לו, הרב, בתאריך הזה והזה, הרב חשב טיפה, ואמר, לא נוסעים. אז אומר לו, למה? אז הרב אמר לו, תראה, באותו ערב יש לי כבר אירוע אחר שאני הולך אליו. אז המזכיר מאוד מאוד התעניין, אמר, מה יש? אז הוא הסתכל ככה ביומן של הרב, ובאמת היה כתוב שבאותו יום רשום, שבאותו יום רשום לו ביומן, שאמור לבקר באיזה חנוכת בית של כמה בחורים צעירים, או עד אחר כך בר מצווה, ולבסוף, אחרי כל האירועים האלה, הוא אמור להשתתף בחוג בית של כמה אנשים מבוגרים, תושבי הדרום. איזה 10 מבוגרים שעושים חוג בית, והוא בא לעשות להם דבר תורה. אז המזכיר אומר לו, תשמע, האירועים האלה הם חשובים הרבה פחות. זה כנס של 10,000 איש, בוא נלך, זה מלא אנשים יהיו שם. אז בסתר ליבו המזכיר ממש קיווה שהרב יגיד לו כן, והוא יראה את הרב שלו יושב עם כל הגדולי תורה שיושבים באותו כנס. אבל הרב יורם אמר לו באופן נחרץ, תקשיב, אנחנו לא באנו לעולם כדי להתכבד ולהיות באיזה מקום מכובד שכולם יראו אותנו. לא, שמה אנשים יחזקו, הכל טוב, אנחנו צריכים לשמח את הנער בר מצווה ולקרב יהודים מבוגרים, להביאם שבשמיים, זו מעלה הכי גדולה. והמזכיר מספר שבאמת באותו ערב, כאשר אלפים היו ככה ביציע בהיכל מנורה, הוא ישב ליד הרב שלו עם איזה 10 אנשים מבוגרים, יושב איתם ומלמד אותם תורה. אני מספר לכם את הסיפור הזה, כי לרב יורם אברג'ל, שוב הייתי קצת קרוב אליו, ראינו ניסים בעיניים, ראינו הרבה חיזוקים, ראינו ממש מופתים בעיניים, גם אני באופן אישי, יש לי איתו סיפור אישי, בתקופה שאני לא הרגשתי טוב בחיים, ממש ראינו בעיניים מופתים. אבל אני לא באתי לספר לכם על המופתים שלו. תראו את הבן אדם ששומר על השגרה, ששומר על החוג בית הרגיל שהוא עושה עם אותם אנשים, ולא מוותר על הדבר הקבוע הזה. ויש לו את המניעה הכי גדולה, לך למקום, כולם יראו אותך, כולם יגידו, לא. והיום יום הפטירה שלו, 5 שנים אחרי, אז אני אמרתי שאני חייב טיפה גם בגלל שאני מחובר אליו קצת, אז אני ככה מספר עליו. וזהו, בעזרת השם השבת אנחנו מתחילים פרשת בראשית, לא נשאר לנו זמן לדבר על פרשת בראשית, השעה 10, אבל בעזרת השם מתחילים מבראשית, מציע מאוד לקחת את החומש, לעבור עליו, להתחיל מבראשית, מי שעדיין לא עבר ולא עברה על התורה, זה הזמן לקחת, לקרוא את הפסוקים, 2 מקרא 1 תרגום, ואם לא 2 מקרא 1 תרגום לפחות, 1 מקרא, קצת לעבור על הפסוקים, לראות את הדברים, כל פעם לחדש חידושים, אולי לקחת איזשהו ספר על פרשות שבוע, וכל פעם להתקדם קצת, ללמוד קצת על פרשת השבוע. יש הרבה נושאים מעניינים בפרשה, בריאת העולם, אדם וחווה, עץ הדעת, הנחש, קין והבל, תולדות האדם, לא חסר נושאים בפרשה, יש חידושים קצרים מאוד מאוד טובים, זה ככה עוד נקודה. זהו, האם יש שאלות? אז זה הזמן, ואם יש דברים שלקחתם משהו, אשמח שתכתבו לי. מי שכתבה לי בפרטי, אני מקווה שקיבלת איזשהו כיוון, אם כן, כן, אם לא תגידי, אני יכול לנסות להרחיב יותר. זהו, זה הזמן שלכם, לרשום, לשאול, לרשום מה קיבלתם. אוי. אפשר שאלה? בבקשה, גלעד. לפעמים שאתה יותר מדי בשגרה זה קצת שוחק. לא, כאילו שאתה נמצא, אתה כל יום עושה את אותו הדבר, או מתנדב באותו מקום, או שאתה עושה את אותו
אותן פעולות, זה שוחק באיזשהו מקום. מאוד מאוד גורם- מאוד. זה גם גורם למשהו מסוים להוריד את מהערך שלו באיזשהו שלב. לא הבנתי אוריאל, עוד פעם? זה ספיר לו. זה איזשהו שלב גם גורם לזה להוריד מהערך כאילו של העשייה והשגרה. נכון. א', אני מסכים. לכן גם הרבה פעמים למילה שגרה מוצמדת המילה אפורה. זה נכון, הרבה פעמים השגרה היא שוחקת. לפעמים אפילו השגרה יכולה להיות סכנה. בצבא, לצורך הדוגמה, הרבה פעמים אומרים לחיילים, תמיד תשברו שגרה, אל תסגלו לעצמכם מסלולים קבועים, שאם מחבלים מתצפתים עליכם, תמיד אתם תשברו שגרה ותוכלו להפתיע אותם. זה נכון. אז קודם כל, השיעור הזה אנחנו אמרנו קודם כל להכיר בערך של השגרה. כי אם אדם מכיר בערך של השגרה, ובערך של ההתמדה, ובערך שזה בונה אותו, קודם כל הוא יכול להתחיל, שאדם מוצא ערך במה שהוא עושה, שאדם מוצא ערך גם בתקופה של חשוון, אז זה נראה קצת אחרת. אני זוכר על עצמי שאני הייתי יותר צעיר, הייתי יוצא מהחגים ואמרתי, זהו, עכשיו הבאסה מתחילה. היו חגים, מעכשיו באסה. אבל לא, אתה צריך להגיד, נגמרו החגים, עכשיו אני פורט אותם. קודם כל להכיר בערך של השגרה. כשאדם מכיר בערך של משהו, יותר קל לו לעשות את זה. עכשיו, זה נכון, השגרה תשחוק, את כולנו, אתכם, אותי, את כולנו היא תשחוק, זה נכון. אם נכיר בערך, אולי תשחוק פחות, אבל היא עדיין תשחוק. ולכן זה נכון שלפעמים בשגרה צריך לחדש חידושים. צריך לפעמים לחפש את הדברים החדשים. צריך לפעמים לקחת דברים, לפעמים אדם עושה פתאום לימוד חדש. פתאום לפעמים אדם עושה, אני יודע מה, מנהג חדש. אדם עושה קצת חידוש, יוצא לאיזשהו מקום חדש, הולך להתרענן. אני זוכר שאבי מורי, השם ישמור אותו, לפעמים הוא לומד תורה וזה, לפעמים פעם בכמה זמן פתאום הוא עוצר את הכל, נוסע לרבי שמעון בר יוחאי. מה? כאילו, גם צורך, אבל זה גם סוג של התרעננות. כן, אנחנו צריכים התרעננויות. צריכים? בהחלט, בהחלט. אז לכן באמת עם השחיקה הייתי מצא שלפעמים התרעננות ולפעמים חידוש, בד בבד לראות גם את הערך של השגרה. עכשיו בסדר, ברוך השם גם לוח השנה מתוכנן ככה, אם אנחנו מדברים על עבודת השם, אז יצאנו עכשיו מהחגים, בסדר, עוד חודש וחצי, יש לנו חנוכה. קצת יותר מחודש וחצי, חודשיים. עוד חודשיים. אדם יכול תמיד למצוא לעצמו דברים. לגמרי אני מסכים אבל שצריך בהחלט לפעמים לחדש. ולפעמים שהאדם קצת נופל, אולי זה גם שיעור בפני עצמו פעם לדבר, לפעמים פתאום בן אדם נופל ומתרסק בשגרה, אז פתאום הוא תופס את עצמו ואומר, יואו, לאן הגעתי? ואז הוא תופס את עצמו ומתרומם. ואז יוצא שהנפילה גרמה לו להתחדש. אתם מבינים מה אני מתכוון? לפעמים הנפילות גורמות לבן אדם להתחדש. להגיד, הגעתי למקום כזה, ואז פתאום בעוצמות הוא מתחיל להתגבר. העיקר לא להתייאש, כן, להתחדש. אחלה גלעד, תודה גלעד, תודה אוריאל, אני רואה שכתבו לי פה בפרטי, תודה רבה, נותן חומר למחשבה, נתן רעיונות לעשות דברים בשגרה, איזה יופי, תודה, ברוך השם. איזה שאלה יפה בפרטי. האם אתה יכול להסביר על תפילה בשגרה? הרי תפילה זה הדבר הכי שגרתי. כל יום, 3 פעמים ביום. לבנות, פעמיים. לפי דעה, פעם אחת. בסדר, גם פעם אחת, אותו נוסח. זו שאלה נהדרת. אז ובאמת, בראש השנה, וביום כיפור, ובסוכות, יש שירים מיוחדים, ויש מנגינות מיוחדות. זה שובר שגרה. הרבה יותר קל להתחבר לדברים האלה. אני מאוד מאוד מציע את העצה שהגאון מווילנה הציע, איך לכוון בתפילה כל פעם, כאילו זאת הפעם הראשונה. הגאון מווילנה אומר, זה בפרשת נוח, כתוב בוא אל התיבה. הקדוש ברוך הוא אומר לנוח, בוא אל התיבה, אתה ואשתך וכולם. אז מה זה בוא אל התיבה? אומר הגאון מווילנה, גם בוא אל התיבה, תיבה זה מילה. בוא אל המילה. תבחר לעצמך כל פעם בתפילת 18, או בחלק מהתפילה, תבחר ברכה אחת, פסוק אחד, משהו ששמה אתה תכוון. תחפש כל תפילה לחדש משהו אחד. ואז זה נפלא, כי הרי בתפילה יש מלא דברים. אז אפשר ללחוץ פליי, ולהתחיל להתפלל להגיד את כל התפילה, וזה לא באמת להתפלל, זה להגיד את התפילה, ואפשר להגיד, היום זה המשפט שאני מכוונת. היום רק את זה. ופתאום כל התפילה הופכת להיות אחרת. בזכות אותו משפט. או למשל בן אדם שומע על מישהו שהוא לא מרגיש טוב, יכול להגיד, עכשיו אני לוקח את האדם הזה, התפילה שלי מוקדשת אליו.
התפילה שלי מוקדשת היום למען החיילי צה"ל האלה. התפילה שלי מוקדשת היום למען אמא שלי. זה דורש הכנה של חצי דקה לפני התפילה. חצי דקה. אם אתה עושה הכנה של 5 דקות, אם אתה עושה הכנה של 5 דקות, עוד יותר. להסתכל בתפילה, להגיד, איזה ברכה בתפילת 18 אני מכוון. חונן לדעת? מצוין, בוא נכוון. אתה חונן לאדם דעת, ומלמד לאנוש בינה. איזה דעת? ומה זה בינה? יש חנינת דעת, ויש לימוד, אתה חונן לאדם דעת, יש חנינת דעת, ויש לימוד בינה, ויש אדם, ויש אנוש. אוקיי? אז אתה חונן לאדם דעת ומלמד לאנוש בינה, זה אותו משפט או לא אותו משפט? וחוננו מאיתך חוכמה, בינה ודעת. או פתאום אנחנו מדברים פה על 3 דברים. אנחנו מבקשים מהקדוש ברוך הוא גם חוכמה, גם בינה וגם דעת. מה ההבדל ביניהם? ברוך אתה השם, ברוך אתה, תמיד אני אוהב להתעכב על זה. ברוך, את מי אתה מברך? אלוקים צריך לברך אותך. וואו, אני מברך את הקדוש ברוך הוא. אני אומר לו, אתה ברוך. ואני לא אומר, ברוך הוא. אני אומר, ברוך אתה, בלשון נוכח. אם עכשיו אני אדבר עם ראש הממשלה בנימין נתניהו, אני לא אגיד לו, תשמע ביבי. מה אתה אומר? אני אגיד לו, אדוני ראש הממשלה, מה ראש הממשלה חושב על? אני אתן לו את הכבוד. אם אני אדבר עם הרב ראשי, אני אגיד לו, כבוד הרב, מה הרב אומר על? מה זה מה הרב אומר? מה אתה אומר? לא. ברוך אתה השם, חונן אדם. אוקיי. אתה גיבור לעולם השם, מחיים מתים. ריבונו שלום, אתה גיבור לעולם. אתה מחיים מתים. רב להושיע. משיב הרוח ומוריד הגשם. מחלקל חיים בחסד. הקדוש ברוך הוא לא חייב לנו כלום. כל החיים שאנחנו מקבלים הם בחסד. כל יום אנחנו מקבלים שטר של $1,000,000 מתחת לכרית. מחיים מתים ורחמים רבים. כל בוקר אנחנו כמו פגרים והקדוש ברוך הוא מחיה אותנו, ולעתיד יחיה את המתים. בקיצור. עכשיו, אני בהחלט, זה לא לוותר על שאר הברכות אם בוחרים באחת, לא. כי הרבה פעמים ברכה אחת מרימה את כל הברכות. את יודעת, מי שכתבה בפרטי, שהפלא יועץ, רבנו אליעזר פאפו כותב, שאדם בא לעולם כדי להוציא תפילה אחת כמו שצריך. זאת אומרת, כל החיים תתפלל, זה כדי ליצור תפילה אחת בכוונה. זה רעיון מהפכני של הפלא יועץ. פעם לא ייקחו לו את הכוונה מפה, את הכוונה מפה, את הכוונה. כמובן שאנחנו משתדלים שכל התפילה תהיה, אבל תחפש חידוש בתפילה. והחידוש מחדש את הכל. ואם לא את הכל, לפחות החידוש נתן פינת חידוש. וגם יש ערך, ולהתפלל כל יום תפילות מדין כסדרן, גם בזה בשגרה, גם בזה יש ערך מאוד גדול. אז אנחנו אומרים את הערך, ומצד שני אנחנו גם אומרים כמה אנחנו יכולים לנסות לחדש כדי שהדברים יהיו בצורה יותר טובה. אני מקווה שנתתי נקודה למחשבה, בסדר? מקווה שכן. טוב, בסדר. קצת אירחנו היום בכמה דקות, הכוונה לא להאריך יותר מדי, הכוונה כן להישאר במסגרת הזמן, אבל גם דיברנו טיפה על כל מה שהיה. יופי, אז יופי, תודה רבה, אני שמח. תודה רבה, איתמר. תודה מוריה, תודה אמונה. תודה רבה. תודה שוש. יופי. כן, נקודת אור בשבוע שגרתי. תודה רבנו, תודה רבה, נהניתי מאוד. תודה, איתי ממש כיף שאתה נכנס. שבת שלום. שבת שלום. צריך לדרבן יותר מהכיתה, צריך. שבת שלום. יאללה, שבת שלום, לילה טוב לכולם.